וכל ילד בעזה צריך למות מרעב. בושה וחרפה שבכלל במדינה שלנו מדברים על ילדים רעבים בעזה. כל עזה וכל ילד בעזה צריך למות מרעב. כי מה שעושים עכשיו העזתים לחטופים, הם מרעיבים אותם ומתעללים בהם. ואל תשכחו שאלה שנמצאים בעזה וחונקים ומרעיבים את החטופים, הם פעם היו ילדים. בעזה הם בלתי מעורבים. כל התמונות שאני ראיתי והסרטונים שלצערי בהם אני צפיתי, זה אזרחים לא מעורבים, לא חמאסניקים, שקיבלו עם סוכריות ובקלאות גופות של חטופים וחטופים חיים, ושמו אותם בתוך הבתים, שמרו עליהם, בזמן שהם אוכלים והחטופים רעבים או מתים רעבים. אם מדברים על רעבים, שידברו על חטופים רעבים. לא למדנו מעמלק שהשארנו זכר ממנו, ואם הפעם יישאר זכר מהם, 7 לאוקטובר יחזור עם ספרה של שנה חדשה. אני לא מרחם על מי שלא רחם על הילדים שלנו. אני לא מרחם על מי שבעוד כמה שנים יגדל ולא ירחם עלינו. רק מטומטם ערב רב, שונא ישראל, מרחם על המחבלים הבאים, למרות שהיום הם קטנים, והלוואי רעבים. מי ייתן ימותו מרעב. ולמי שיש בעיה מה שאמרתי, זה בעיה שלו.